הצפון, אז אומרים לו, אדוני הפקיד, אני כבר עגבניות ירוקות לא קונה יותר. אתה מתעלם כאילו שזה לא אצלך. מוכנים? בנק הפועלים! שלום לכולם וצהריים טובים. אנחנו שמחים וגאים להיות כאן יחד איתכם בכנס האדום בשנת 2011 בזכרה של לאה אקשטיין. מה קרה?
טובים, מה לכיפה? מלאים חיים. מלאים חן, כן.